hi everyone welcome to the daily zohar reading today we're going to read scan and meditate from zohar Vayetse from verse 13 the next verses that we're going to read scan and meditate helping us to remove different type of weaknesses that holding us back to move forward to connect ourselves and cleave ourselves with the light of the Creator, and to bring the blessings that each one of us is supposed to reveal to this universe. So let's begin as one unified soul, I'm going to share the screen with you, so you can uh, follow the screen together with me, we're going to start all together from uh, verse 13. Let me just fix it that you can follow with me. One Soul, Zohar Vayetze, verse 13. וזרח השמש ובה השמש, מייקה חמה שלמה מלכה, דשירותה, דספרה, דחוכמתה דילה, מאחה איהו. אלא אמר רבי אלעזר, שלמה מלכה, היי ספרה עוקים ל, על שבע הבלים, ועל מה קאם עלי הוא, וינון עמודין וסמכין. קיומה דעלמא דבגין כך, איכרון הבלים. מה גופה לה התקיים בלה הבל, עוף החה עלמה, לה התקיים אלה על הבלים, דאמר שלמה מלכה. ואינון שבע, דכתיב, הבל הבלים, אמר קהלת, הבל הבלים, הכל הבל, השבע. ואי תמה אי החה, דה מרגלן טבן דעלמה קיימה עלייהו, הב אתר אחורה, כתיב הבלים, בישין, ואינון סתירו דעלמה, כגון זה הבל וחולי ראהו, זה הבל ורעות רוח, אלא ודאי אף על גב דהנה שבע הבלים, דאינון קדישין קיומה דעלמה, אית לקובל הנה זין הבלים, דכל דינין דעלמה נפקין. ומיניהו מתפשטין, ויקרון הבלים אחורנין, לאלקאה בני נשה, ולעתקנה לון, דייחון באורח משר, ויקרון הבל דשריה, בהו חולי רע, הבל דאיהו רעות רוח, ואינון קיומה דיבגיניהון בני נשה. אזלין באורח משר, ודחילו מקוד שבריחו, ועלדה דה שגאין אינון הבלים, דמתפשטה מהנה שווה, פרס פיפטין. ושרוטה דאיהו אמר, רזה דא שימשה דאיהו הבל, דקיים עלמה, ואיהו רזה לאעלה, בר נש לגו מהימנותה עילאה, דקוט שבריחו, ובגינכך, כל מה דתכות היי דרגה, לב איהו רזה דים המנותה. ועל דא כתיב, ואין יתרון תחת השמש, בכל אשר נעשה תחת השמש, דאה תכות האי, לה יצטריך לצדבקה. פרס 16 שימשה בסערה חדה אינון בלה פרודה, וסערה אף על גב, דאיהו תכות שימשה קולה. איהו שימשה, בלה פרודה, ותכות הי קולה איהו רעות רוח, ואסיר לצדבקה ב. Verse סבנטין. ויצא יעקב בכתרה דיסטימו מגו סטרה סטימה נפקה זוהר אספקלריה דנהרה. כלילה מטרן גוונין. דמתחברן כחדה. כיוון דאילן יתקללו דה בדה. יתחזון בכל גוונין. ארגמן איהו כלחזו די נהורין. בכלילן. רצו ושוב. אינון נהורין, לה מתעכבן למחמה. חיבורה חדה, התחברן, באהו זוהר. פרס בהאי זוהר, שערי מן דשערי. שמא איהו, להאו דסתים דלה ידיע כלל. כל יעקב יקרא. בהאי יתחזה, מהמנותה דחולה. ההוא דסתים ולה ידיע כלל, בהאי שריה. יו"ק. שלימו דכל סיטרין איהו, עילאה ותתאה, החי שתקח, יעקב שלימו, דא אבהן, דאחיד מכל סיטרין. זוהר דא, על ברירו דשמא דא איקרא. דכתיב, יעקב אשר בחרטיך, טרן שמהן איקרא. יעקב וישראל, בקדמתה יעקב, ולבטר ישראל. Verse 19. כד הווה בקדמתה בהי סופה דמחשבה, דאיהו פירושה דאורייתא דבכתב, ויהי תורה שבעל פה, ועל די קרא באר, שנאמר, הועיל משה באר את התורה, באר איהו, לההו דאי קרא שווה, דכתיב, ויבנהו שבע שנים, והיינו קול גדול. ודא סופה דמחשבה באר שבה איהו, ויעקב על בהי רשע למהמנותה, כיוון דתדבק במהמנותה דה, איצטריך ליה להתבחנה, בהו אתר דית בכינו אבהן, דילה, דעלו בשלם ונפקו בשלם. verse 21. אדם על ולה הסתמר, והתפתה אבטרה. וחטא בהי אשת זנונים, נחש כדמאה, נוח על, ולה הסתמר, והתפתה אבטרה, אבטרה, והתפתה אבטרה, וחטא, דכתיב, וישת מן היין, וישקר, ויתגל בתוך אהולו, אברהם על, ונפק דכתיב, וירד אברהם מצרימה, וכתיב, ויעל אברהם ממצרים, יצחק על ונפק דכתיב, וילך יצחק אל אבימלך, מלך פלישתים גררה, וכתיב ויעל משם באר שווה. Verse 22. Let's read this verse all together, I'm going to read it slowly, so you can repeat after me one soul. יעקב כיוון דעל, במהימנותה. יצטריך למעל מנחתה להי סתרה. בגין דמן, דאשתזב, מתמן, איהו, רחימה, וברירה, דקות שבריחו. מי כתיב? ויצא יעקב מבאר שבע. סיטרה דרזה, די מהמנותה. וילך חרנה. סיטרה דאשת זנונים. אישה מנאפת. please everyone if you can let's close our eyes for a few seconds let's uh, meditate to download all the blessings and protection for us and for the entire world we like to awaken in this power within to help us to overcome our weaknesses that hold in us back to move forward and to connect and cleave ourselves with the light of the Creator, to manifest the work that we came to this world to do, and to share with, with the, and to share with the world the blessings. and Let's awaken in the energy of love, human dignity, peace, and unity in the world, to remove any type of empty space from the world. And to bring back the balance to the world. <sighs> Thank you, everyone, for joining the live streaming today. I wish all of you have a blessed day. Be safe. Until next time, love and light, everyone.